speed of light would consume 500,000 times the amount of energy used in the United States in 1 year. But there are other complications of space travel. Space is not a vacuum, but contains cosmic gas, dust, and particles. Nobel Prize winner Professor Edward Purcell of Harvard points out that a space vehicle traveling at the speed of light would collide with this space material in the form of radiation and with the impact of several hundred atom smashers. מה שהיום אני נראה דוס מקצועי, נכון, אבל אתם צריכים להבין שאני עד לפני 12 שנה הייתי טיפוס הכי חילוני שאפשר לעלות על הדעת. וכיוון שכך, היינו אומנם משפחה חילונית, אבל נקרא לזה משפחה רוחנית מצד שני. המושג של סיאנסים, למשל, היה אצלנו דבר כל כך שכיח בבית, יותר מאשר בואי תביא לי כוס קפה. אחותי, הייתי מגדיר אותה כאלופת העולם בסיאנסים. אם יש כזו פעם אליפות העולם, היא הייתה זוכה, כי התדירות שהייתה עושה את זה, זה פשוט היה מוגזם. זה היה משעמם אפילו. אז את רואה שהיינו מתקשרים לנשמות. היינו שואלים להם שאלות, והם נותנים תשובות. גם הדרכות אם תרצי. אבל אנחנו נראה שיש מושג של נשמות, יש מושג של ישויות רוחניות. כל המתקשרים שמתקשרים, אם הם מתקשרים באמת, כי אני רוצה עובדה מוכחת, איך אנחנו בודקים למשל את הנשמות בסיאנס? כי הם משקרים. הנשמות האלה הן שקרניות. עכשיו הן משקרות כל מיני דברים, הן קוראות לך גם את המחשבות, והן נותנים לך כל מיני תשובות על דברים שאת מעניין אותך, ואת אומרת, איך הם יודעים? עשינו למשל סתם כל מיני ניסויים פשוטים. אתה שואל אותם, איפה הייתי היום בבוקר? כותב לך רמת השרון. אתה אומר, איך הוא יודע? איך הוא יודע? כי אתה יודע. איך אני בודק אותו? אני שואל את השאלה שאני לא יודע, ואף אחד מהמשתתפים בסיאנס לא יודע, ואני יכול לברר אבל אצל מישהו אחר. למשל, אני שואל אותו, תראה, לחבר שלנו נולדה בת, נכון? איך קוראים לה? אני לא יודע. אני רק יודע שנולדה לו בת. אני מתקשר לחבר שלי אחרי הסיאנס, ואם הוא אמר לי של רבקה, אני שואל אותו, איך קוראים לבת שלך? רבקה? הוא אומר לי, כן, איך ידעת? הופה, זה סימן טוב. לא שאני עכשיו הולך להאמין לנשמה הזאת באופן מוחלט, זה שאמרה פרט אחד נכון, זה לא אומר שזה מעיד על הכלל שכל מה שתגיד לי זה נכון, אבל זה כן מעיד לי שיש לי איזושהי תקשורת חיובית במידה מסוימת. כל אלה שמתקשרים, להגיד דברים כלליים, להגיד דברים שאצל כל אחד זה היה תופס במידה כזו או אחרת, ראית, אני גם יכול לעשות את זה, להגיד שאני מתקשר, אני גם לא יכול. אז לכן לתפוס את זה בפרופורציה הנכונה, אבל לדעת שהתופעה הזאת היא אכן קיימת. עכשיו תבינו טוב שעל פי התורה אסור לעשות את הדבר הזה, וגם אני אומר לך, על פי העולם החילוני, אני לא הייתי ממליץ לאף אחד לעשות את זה. כי זה פשוט סכנת נפשות פשוטו כמשמעו. אחותי היום הפסיקה באופן מוחלט עם הדבר הזה, מסיבה אחת, לא בגלל שאני אמרתי לה, למרות שאנחנו התקרבתי ליהדות עוד והייתה עושה את זה הרבה, אלא מסיבה פשוטה כי קרה להם אסון. באחד החברים בקבוצה, נשמע פשוט מה שמכנים ברחוב דיבוק, פשוט התלבש על אחד הבחורים אצלם בסיאנס, בחבר'ה, והיום הבחור הזה לא מתפקד ככל האדם, נקרא לזה בלשון המעטה. טענו בעצם שמצד אחד אנחנו נראה שאלפים רואים, עכשיו אתה לא יכול לדחות בקלות כל כך הרבה עדויות. אתה לא יכול להגיד כולם משוגעים, כולם תימהוניים, כולם הוזים, כולם מדמיינים, זה לא נכון. בפשטות לדחות כל כך הרבה אנשים בקש, זה נקרא, זה לא נכון, זה לא מקצועי, זה גם לא מדעי. כי אם יש לך כל כך הרבה אנשים שמעידים, נכון שהעדות שלהם קצת לוקה בחסר, מכיוון שזה לא היה 100 אנשים שראו בבת אחת, למרות שיש גם עדויות בודדות של קבוצות גדולות של אנשים שחוו. אבל את הנושאים הפרטיים של למשל התמודדות, פנים מול פנים מול חייזר, חטיפה של חייזרים, ניסויים של חייזרים, זה אנשים בודדים מספרים. פתאום צץ לך איזה אחד, הוא ואשתו אפילו, ואומרים לך, תשמע, כמו בלילה הלכנו ביער, סתם להתבודד, החללית נחתה. הם הכניסו לתוך החללית, הכל היה אור, כמו חדר ניתוח. הרגשנו שפשוט אנחנו מתקשרים אותם בצורה טלפתית. הם מלמלו כל מיני דברים. הם השקיעו אותנו על מיטות. התחילו לעשות לנו כל מיני ניתוחים, לבדוק בצורה הפנימית שלנו. הם לא הזיקו לנו, הם אמרו שלא יפגעו בנו. הרגשנו אבל כמו הרגשה של ניתוח פנימי. ואז, שפתחנו את העיניים, מצאנו עצמנו שוב פעם בחדר הסלון שלנו. ואז מראיינים אותם, ומתרגשים, אולי הם בוכים. אבל זה שני אנשים. אם למשל היינו 100 אנשים שרואים את שני אנשים נכנסים לחללית, לאחר מכן יוצאים, אולי זה היה תופס יותר משקל, נקרא לזה משפטי, מבחינת עדות. אבל מצד שני, בודדים ראו, אבל אלפים. אותם קשה לדחות. אז בואו נראה את באמת אותם עדויות. In Washington, House Minority Leader Gerald Ford called for a full-blown investigation. Thus, the first congressional hearings on UFOs began as a closed-door session on April 5, 1966. Their conclusion was that a major university be given the job of researching the UFO phenomena. The job was given to the University of Colorado, and Edward Condon, professor of physics, would serve as chairman of the group.
After much research, a 1,465-page report was completed by 36 authors at a cost of more than $500,000. The report was summed up under the section titled Conclusions and Recommendations. It states, "Our general conclusion is that nothing has come from the study of UFOs in the past 21 years that has added to scientific knowledge. Careful consideration of the record leads us to conclude that further extensive study of UFOs probably cannot be justified in the expectations that science will be advanced thereby." Project Blue Book, which was to become the most systematic of all studies done by the Air Force. Witnesses received an 8-page questionnaire. Photographs were analyzed and field interviews were conducted. Investigators monitored aircraft flights and checked weather records. On the whole, the Project Blue Book team successfully weeded out UFO reports that were obvious hoaxes or those that could be attributed to natural phenomena. However, for those cases that remained unsolved, investigators had two choices: admit that they had failed to identify the object or embrace any remotely feasible explanation. Project Blue Book was terminated in 1969. It concluded that little, if anything, has come from the study of UFOs, and that the least likely explanation of UFOs is the hypothesis of extraterrestrial visitations by intelligent beings. למעשה, זו בעיה ראשונה. בעיה ראשונה, אם ישנם חייזרים, ושוב אתם רואים שאי אפשר לדחות את כל אותם עדים, יש חייזרים, אבל מהיכן הם מגיעים? אם הם מגיעים מכוכב אחר, יש להם הרבה מאוד בעיות בדרך, המון. מצד שני, אם לרגע נקשיב ונהיה מודעים לכל אותם, נקרא לזה, מצרכים או תנאי שטח להיווצרות חיים, נראה שהסיכוי שיווצרו תנאי חיים כאלה במקומות אחרים בגלקסיה הוא אפסי, או ליתר דיוק בלתי אפשרי. תבינו טוב שלהיווצרות חיים צריך כל כך הרבה תנאים. וכיוון שטענו מקודם כבר שחוקי הטבע הם אוניברסליים, זאת אומרת, אי אפשר להיווצרות חיים בלי מים לדוגמה. ולא סתם מים אלא מים נוזלים. אז אני צריך מים נוזלים. ונגיד ויש מים נוזלים. מים שמש. אני צריך שהכוכב הזה הספציפי תהיה לו שמש. והשמש הזאת תהיה במרחק מסוים שלא תקפיא או תבעיר את אותו כוכב. אני צריך שיהיה לו איזשהו, נקרא לזה ירח, שתווסת כמות האטמוספירה שלו. שכמות המסה של הכוכב תהיה מתאימה כדי שלא תתמוגג אותה אטמוספירה לחלל. אם צריך חמצן או לא חמצן, גזים כאלה ואחרים, אני לא מדבר על הסיכוי הסטטיסטי. וזה תבינו טוב שבכלל צריך שיווצרו חיים בצורה אקראית. For Gonzalez and other astrobiologists, these factors, required for the Earth's habitability, became the focus of extensive research. We've demonstrated in dozens of different ways the laws of physics and chemistry that pertain in a laboratory anywhere on Earth apply anywhere in the solar system, apply anywhere in the galaxy, and in many cases out to the most distant galaxies that we can see. There are indeed unchanging physical laws in the universe that apply to the entirety of the universe, that they're not localized to one place. This consistency in the laws of physics and chemistry has led many researchers to conclude that the factors necessary for complex life on Earth are also the best parameters in the search for habitable planets elsewhere in the universe. Most serious discussions about these factors begin with the same prerequisite: liquid water. All the searches that are being done for life elsewhere, their starting position is a terrestrial class planet with water. It is now widely recognized that the chemical properties of water are exquisitely suited for carbon-based life. These properties include water's ability to dissolve and transport the chemical nutrients vital to all living organisms, and its unmatched capacity to absorb heat from the sun, a process critical for regulating the Earth's surface temperature. The presence of liquid water is a necessary condition for life, but it's not a sufficient condition. After all, there may be liquid water under the frozen surfaces of Mars and Jupiter's moon Europa.
but there's very little chance that complex life exists in either of these places. You see, contrary to what the Copernican principle might suggest, the